הפסקה השלישית, תקרא לנו, שהזמנו לייצג את החרדים הספרדים. ליאת מלכה. ליאת היא מנהלת תחום חרדים וחברה בצוות המחקר ופיתוח של רשת חינוך עתיד. פעילה חברתית למיגור אפליה גזענית ונוער בסיכון במגזר החרדי. חרדית ראשונה המכהנת כחברת מועצה דתית. ליאת מלכה, בבקשה. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה, חתרו היהודים בכל דור לשוב ולייחד במולדתם העתיקה, ובדורות האחרונים שבו לארצם בהמונים, וחלוצים, מעפילים ומגינים, הפריחו נשמות, החיו שפתם העברית, בנו כפרים וערים, והקימו יישוב גדל והולך, השליט על משקו ותרבותו. שוחר שלום ומגן על עצמו. מביא ברכת הקדמה לכל תושבי הארץ ונושא נפשו לעצמאות ממלכתית. בשנת העונה מתכנס הקונגרס הציוני לכל קריאתו של הוגה חזון המדינה היהודית תיאודור הרצל, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית בארצו. ניתן לומר תילי תילים על כל משפט או מילה שנכתבה במגילת העצמאות. אני ככה אנסה לגלות את ההסתר שמתוך הקשר ההיסטורי והמסורתי של היהודים מולדתם העתיקה. אז ככה שלא הייתי פה סבון, הייתי אומרת שזה איזשהו הסתר. קשר מטאפיזי שנמצא בלבבו של כל יהודי. בשירו של רבי יהודה הלוי, דבריך במור עובר, חווים את הקשר העמוק, אמנם כן, אני אקריא קטע קצר, אך מכיל בתוכו קשר רוחני, היסטורי עמוק. היש לנו במזרח או במערב מקום תקווה, נהי עליו בטוחים, אבל ארץ אשר מלאה שערים, לנגדם שערי שחת פתוחים, כהר סיני והכרמל ובית אל, ובתי הנביאים השלוחים, וכיסאות כהני כיסא אדוני, וכיסאות המלאכים המשוחים, ולנו, גם לבננו, יעדם. ואם ציים שכנוע ואוכים, הלא כן ניתנה קדם לאבות, וכולה נחלת קוצים וחוכים, והם מתהלכים אורכם ורוחבם, כמתהלך בפרדס וצמחים. הקשר למולדת לארץ ישראל התחיל בבריאת העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בראשית אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם. ומה טעם פתח בבראשית? נשאל את השאלה, מדוע פתח בבראשית? משום כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. הרי שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא. הוא בראה, הוא נתנה לאשר ישר בעיניו. ברצונו נתנה להם, וברצונו נתנה מהם. הוא נתנה לנו. ההבטחה האלוקית מתרחבת להבטחה הצהרתית, המחברת בין העם היהודי לארץ ישראל לפני למעלה מ-3,000 שנה. עם הבטחתו של הקדוש ברוך הוא לאברהם, יצחק ויעקב, כי לזריחה נתתי את הארץ הזאת. שכל ברציונל לא יכול להכיל עומק הקשר הרוחני דתי שנגזר מדור לדור וימשיך להימסר דורות רבים. קשר בין עם ישראל לארץ ישראל במשך אלפי שנים שבהם גלויות, פרעות, כאב, ייסורים. מהו בעצם הדבק שחיבר את העם היהודי לארץ ישראל למרות הניתוק הפיזי? יהודים מכל הארצות ובכל הגלויות הרגישו בכל נקודת זמן בגולה געגוע וכמיהה לארץ הקודש. הברית שקרה לקדוש ברוך הוא עם אברהם וההבטחה שניתנה לשלושת האבות אברהם, יצחק ויעקב השתרש בלבבות של עם ישראל. כמו כן, המידות של כל אחד משלושת האבות מושרש בעם ישראל. מידת החסד, מידת הדין והאמת. אולם על שם יעקב השלם,
התפארת, ויש הקשר לתפארת, לתפארת מדינת ישראל, וקשור לתפארת יעקב. המחברת בין הניגודים, חסד ודין, נקרא עם ישראל. וארץ הקודש היא חלק מההוויה של העם היהודי, או כפי שאנו קוראים בשפתנו ב-DNA. לא ניתן ללמד את הקשר ההיסטורי מתוך השכל, אלא מתוך רגש פנימי עמוק המחובר לארץ הקודש. רגש המחובר לברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם אבותינו הקדושים. ארץ ישראל אינה רק מקום על מפת העולם, אלא היא מדרגת קדושה, ורק בה ניתן להגיע לשלמות בעשיית עבודת השם. אין תורה כתורת ארץ ישראל. כפי שנאמר במסכת כתובות, כל הדר בארץ ישראל שרוי בלא עוון. גם היום אנו יכולים להרגיש את השפעת הקדושה של ארץ ישראל רק מלראות את הישגי המדינה בכל התחומים במשך 70 שנה. החל מעולם התורה וכלה מדע, כלכלה, ביטחון, סבים שלי, סבתא סבא וסבא זכריה שעלו מתימן, וסבא משה וסבתא מלכה שעלו מטורקיה דרך חלב, שסיכנו את נפשם בשביל לעלות לארץ הקודש וליישבה, וזאת בשביל הקשר, בשל הקשר העמוק שהיה בליבם, קשר עמוק ואהבה לארץ. הכמיהה, כפי שבאה לידי ביטוי בפיוט, בספרות, בשירה, המשיכה לפעום בלבבות של כל הגולים. כמיהתם ותפילתם לעלות לירושלים ולארץ הקודש אינה מתוך מחשבה שכלתנית או היגיון רציונלי. הירגה לישראל הייתה נקודה פנימית עמוקה בנחלתם של כלל עם ישראל. אסיים בברכת השם שיסיינו להתחזק באמונתו ועבודתו, ונהיה אגודה אחת לעשות רצונו בלבב שלם, והשלום ישכון בארצנו. תודה רבה.